שיר תתחילי. מה צריך להגיד? תמסרי לירדן משהו. לא ניתן לא עכשיו. מה? למה לא? מה צריך לעשות? תמסרי לירדן משהו. מה למסור לה? מה שבא לך. ירדן! את מצטערת? כן. ירדן! מה? ירדן! איזה פדיחה לא תעושים את זה. סתם, אני מתגעגעת אלייך, שלך רק טוב, טוב, עכשיו פה לבוא, כאילו. שלושת עורך. ירדן, אנחנו מתגעגעות אלייך, אני אוהבת אותך. איזה חסרה לי. שולה. בינתיים היא טוחנת לה. רוני, תורך. משהו ברח? תגידי משהו לירדן. את לא חוזרת, מה חוזרת לכם? זה שמח. אפילו כל הבית. ירדנו, תקומי ממני, חוזרת חוזרת. אביה. היי ירדני. איזה חמודה יצאת. היי חמודה. מטריף. כולנו אוהבות אותך, אנחנו חייב עשינו לשיר מסיבת הפתעה. אני גם רוצה. היום יום הולדת, היום יום הולדת. רחלי, תגידי משהו. היי ירדן, מה קורה? איך בהונג קונג? מתגעגעות? ביי. כולם, ירדן, we miss you. 3, 4 ירדן, we miss you. זהו, חתוך. תקשיבו, היינו...